טוב, אנחנו היום נדבר קצת משבועות. זה הלכות חזקת מטלטלין הלכה ד', שזה על פי תורה עין שרבנו גילה, והתורה הזאת רבנו אמר אותה על הפסוק ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו, שיום השמיני הוא גם ראש חודש ניסן, שראש חודש ניסן הוא ראש השנה למלכים, שאגב בו רבנו נולד, רבנו נולד בראש חודש ניסן, כן? והוא גם מבחינה מסוימת הוא הראש של הראש, הוא הראשון של הראשון, כי ראש חודש ניסן, כל חודש ניסן הוא נחשב ראש חודש, הוא הראש של כל החודשים, ראשון הוא לכם בחודשי השנה, והוא כנגד שבט יהודה, כל חודש ניסן, ששבט יהודה כידוע הוא הראש, כמו שאמרו חז"ל, אין לך מעולה בשבטים מיהודה, וראש חודש ניסן הוא בעצם הראש של הראש, וזה כנגד היסוד הראשון שאותו הקדוש ברוך הוא ברא, שהוא נקרא יסוד הפשוט. יסוד הפשוט, כן? או כוח המשיכה. יסוד הפשוט הוא גם כוח המשך, כוח המשיכה, שכוח המשיכה הוא בעצם משהו שהוא בין ה... אפשר לומר, זה לא משהו ממש גשמי, כן? אבל בכל זאת זה שייך לעולם הגשמי, והכוח הזה בא לידי ביטוי בצדיק יסוד עולם, שהוא הכוח המושך, כמו שרבן אומר שם בתוריים, כן? רבן מדבר שם על עניין שראש חודש ניסן הוא יום הקמת המשכן, כן? ומי הקים את המשכן? מי הצליח להקים אותו? משה רבנו. באמת המשכן היה כבר מוכן מחנוכה, הוא היה מוכן, זאת אומרת מסוף כסלו הוא היה מוכן, כבר הכל היה מוכן, ניסו להקים אותו, הכל היה מוכן כבר, בצלאל, כל הקרשים, הכל היריות, הכלים של המשכן, הכל היה מוכן כבר בכסלו, שאגב על זה אנחנו עושים חנוכה על שם חנוכת המשכן, כן? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שילם לחודש כסלו, כן, פרה לו על זה שהם... אבל ניסו להקים אותו במשך שלושה חודשים, אנחנו מדברים על סוף כסלו, אז יש לנו טבת, שבט, אדר, כל החודשים האלו ניסו להקים אותו, לא הצליחו להקים אותו. עד ראש חודש ניסן, שבו משה רבנו בא ומקים את המשכן, ויקום משה את המשכן. רק משה לבד, אומר הזוהר, רק הוא יכול להקים את המשכן. למה משה יכול להקים את המשכן? כי משה עצמו, שהוא שייך למושג צדיק יסוד עולם, כן, כמובן, לא יש את הכוח המשיכה, לא יש את הכוח המושך. והעניין של משכן, משכן זה מלשון משכן. מה עושה המשכן? מושך. מה הוא מושך? את השכינה. יש לו כוח למשוך את השכינה. עכשיו, המשכן בלי משה זה לא עובד, זה דומם, כן? והדומם לא יכול למשוך. כאשר משה עושה את המשכן, אז המשכן יש לו את הכוח למשוך. ממילא כל מי שזוכה להתקרב לצדיק, גם הוא נעשה משכן, וגם הוא יש לו את הכוח למשוך את האלוקות אליו. שזה עניין שלכם. רק משה יכול להקים את המשכן. עכשיו, נראה את ההקדמה שרבי נתן אומר כאן. כל דבר שהוא ביד האדם הוא בחזקת שהוא שלו. הוא מסביר כאן את ההלכה, שההלכה אומרת, אם עכשיו נניח המכשיר הטלפון הזה שלי נמצא בידיים שלי, יבוא מישהו ויטען, סליחה, זה הפלאפון שלי, מה הדין? אני צריך להביא לו ראיות שזה שלי? הוא לא. הוא צריך להביא ראיה.
למה הוא צריך להביא ראיה ולא אני? הוא רוצה להוציא ממני, ולי יש חזקה בדבר, אני מוחזק, זה נמצא בידיים שלי. אם זה בידיים שלי, אז כנראה קרוב לוודאי שזה שלי. אתה רוצה לשבור את החזקה, מה שנקרא, אתה רוצה לבטל את החזקה, אתה צריך להביא ראיה, שהראיה הזאת תהיה יותר חזקה מהחזקה שלי, כן? זה נקרא, זה הפירוש המושג המוצא. זה התדיר, הוא מצא את זה, גם אני צריכה להביא ראיה. מה? את צריכה להביא ראיה שזה שלך. מה זה הראיה? את הצימנים. כן, אני יודעת. יכול להיות שאת רמאית. שמעת שמישהו מצא פלאפון. מה? אלא כן הוא רמאי. יכול להיות שגם הוא רמאי, אבל איך שלא יהיה, בינתיים זה בידיים שלו. זה בידיים שלו, עכשיו צריך להוציא את זה מהידיים שלו. בידיים שלו. זה נמצא אצלו. כן? הוא מודה שזה לא שלו, הוא מצא את זה. אוקיי. מי אמר שזה שלו? טוב, אנחנו פה נכנסים לסניפים אחרים, מה שנקרא. קודם כל, כמו שאמרנו, דבר שהוא בידיים שלי, אני לא צריך להוכיח שהוא שלי. זה בחזקתי. וכאן, והכלל, שהאפר יש לה כוח המשך. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא ברא, הרמב"ן מדבר על העניין הזה, רבנו בחיי, עוד כמה ראשונים מדברים על העניין, שהקדוש ברוך הוא בעצם ברא, הוא ברא את היסוד הפשוט. הוא ברא אותו, וכל השאר לא נבראו, אלא נוצרו ממנו. ככה הרמב"ן מסביר, וגם רבנו בחיים הביא את הרמב"ן הזה, כן? עכשיו אנחנו מדברים על כל השאר, זה גם כולל המלאכים, כן? לא רק העולם השפל, כן? יש כידוע שלוש מדרגות של מדרגה של היצורים הרוחניים לגמרי, שזה המלאכים למשל, שהם נקראים נבדלים. יש מדרגה פחותה יותר, שזה גלגלים. גלגלים זה עולם הגלגלים, זה מה שמסובב את מערכת השמיים. כל השמש והירח והכוכבים וכו' וכו', זה נקרא עולם הגלגלים. זה חומר זך. זה חומר, אבל זה לא חומר עבה, מה שנקרא חומר גס. ויש עולם השפלים, שזה החומר ממש שאותו אנחנו יכולים, מה שנקרא, לקמת. יודעים מה זה לקמת, מלשון כמות, כי אנחנו יכולים למדוד את זה, לשקול את זה, לראות את זה, למשש את זה, זה כבר משהו. גשמי. עולם הגשמי. אז יש לנו פה שלוש מדרגות, שזה נבדלים, גלגלים, שפלים. אומר רבנו בחיי, בראשית, מה זה בראשית? בראשית זה היסוד הפשוט. מה זה נבדלים? נבדלים זה המלאכים. נבדלים, בנון, כן? והיסוד הזה, משהו כן, נברא בראשונה, היוונים קוראים לו היולי, כוח ההיולי. כן? מה זה בעברית? בעברית? מה זה כוח ההיולי? היולי. מה זה? היולי זה כוח ממציא. זה נקרא בלשון הקודש תוהו. והארץ הייתה תוהו ובוהו. תוהו, למה שמו תוהו? זה בלשון הקודש. בלשון הפילוסופים היוונים זה נקרא היולי. ככה הרמב"ן מביא את זה, וגם הרבנו בחיי ועוד ראשונים, רבנו גם מביא את זה בשיחות הר"ן, שיחה מהם. הקדוש ברוך הוא ברא את הכוח הזה שהוא נקרא בראשית. אגב, בראשית זה גם אותיות ראש בית, שזה הצדיק שבו זה בא לידי ביטוי. את זה הוא ברא, משם יוצא אלוקים שמיים וארץ. מה זה אלוקים? אלוקים זה המלאכים, נקראים בני האלוהים, כידוע, שזה נבדלים. שמיים זה עולם הגלגלים, וארץ זה עולם השפלים. ככה רבנו בחיי מביא עוד פירוש לעניין הזה, כן? אז בראשית ברא אלוקים שמיים וארץ, כן? את השמיים ואת הארץ. אז יש לנו פה בראשית, שזה הכוח הראשוני, שזה היסוד הפשוט. ולמה אנחנו עושים את ההקדמה החשובה הזאת? כדי להבין שהצדיק יסוד עולם הוא היסוד של כל ארבעה יסודות של העולם. כאשר באפר שם נמצא הכי הרבה מה? מהכוח המושך. למרות שהאפר עצמו הוא אחד מארבעה יסודות. הרי יש לנו את היסוד הראשוני זה אפר, מעליו יסוד המים,
מעליו יסוד הרוח ומעליו יסוד האש, כן? לכן המשקל הסגולי של האפר הוא הכי הכי גדול, כי בו נמצא הכי הרבה מכוח המושך. עכשיו הצדיק הוא בחינת אפר, הוא זוכה לענווה בתכלית תכלית השפלות, לכן ממילא יש לו את כוח המשיכה, והכוח המושך הזה כמו שאמרנו על ידו, המטרה שלו זה בעצם להמשיך את האלוקות, להמשיך את השכינה למטה. זה עיקר המטרה, וזה ה... ולכן כל מי שזוכה להתקרב אליו, גם בו הכוח המשך הזה פועל. כן? אני דווקא חשבתי שהכל הוא, הוא מושך אותנו אליו, וכמו שאמרנו, ברגע שאת מתקרבת אליו, גם את נהיה את כוח המשך. כי ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, נאמר. המטרה זה לא בשביל שהקדוש ברוך הוא ישכון שם במשכן או בבית המקדש. המטרה היא שהוא ישכון אצל כל אחד ואחד מאיתנו. אז, וברגע שאנחנו זוכים להתקרב לצדיק, אז כמו שמשה רבנו בנה את המשכן, ופתאום עד שבא משה רבנו לא שרתה עליו שכינה. למה? כי כמו שאמרנו, המגנט העולמי זה משה. ברגע שהוא בונה משכן, גם המשכן הזה הופך להיות מגנט, נקרא לזה במילים פשוטות. גם הוא הופך לכוח המושך, כן? ברגע שניסו להקים אותו, צדיקים אחרים, זה לא עבד. זה לא עבד, זה לא משך. היה משכן, היו קרשים, היו עיריות, היו כלים, הכל היה, חסר היה מה? שכינה. למה? למה היה חסרה השכינה? כי כמו שאמר, לא היה לזה כוח המשך. למה לא היה לזה כוח המשך? כי משה לא שם את הידיים שלו שם. ברגע שמשה שם את הידיים שלו שם, המשכן הופך להיות משכן. לכן משכן שמו משכן, הוא מושך. כן, בכוחו למשוך, שכינה, ואיפה? למקום מדבר שממה. מה זה מדבר שממה? מקום סיטרא אחרא, זה המדבר. מקום נחש, שרף והקרב. אז גם אם אתה נמצא בסיטרא אחרא, על ידי ההתקרבות לצדיק, הוא יכול להמשיך עליך שכינה, גם אם אתה נמצא במקום הכי, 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 הכי שפל. זה המטרה. זה, כל זה משל בסופו של דבר. וזה הנמשל. אם לא הגענו לזה, הפסדנו את העיקר. אז למדנו מה היה המשכן אז, ולמדנו מה קרה שם, אבל לא חיברנו את זה אלינו. אז המטרה, כמו שאמרנו, היא בעצם להמשיך את זה, על עצמנו, שאני אהיה בית מקדש מעליך, מה שנקרא, שאני אמשוך את השכינה. אז הצדיק, נכון שהוא מושך אותו אליו, הוא מושך אותנו אליו, כן? משכני אחריך נרוצה, כן? ואגב, המדרש, כן, אומר, שנראה לי שהעתקתי את זה פה, המדרש אומר שכל החיבור, כל הקשר בין בשיר השירים, כן? הוא כנגד, הוא משל של הצדיק ועם ישראל. מדרש? מה? איזה מדרש? מדרש רבה. על שיר השירים. רש"י מדרש? מה? רש"י לא קשור לזה גם? סליחה? רש"י לא אומר את זה גם? אם רש"י אומר את זה? לא. לא. זה המדרש. המקור של זה מדרש. תראי, רש"י הרבה פעמים מביא דברי חז"ל, כן? הרבה פעמים רש"י מביא דברי חז"ל, כן? אבל המקור של רש"י הוא מחז"ל. אני אקריא לכם את לשון המדרש. לא, יש לי את זה פה מועתק. דבר אחר. על משכבי בלילות. מה זה בלילות? אומר המדרש, זה לילה של מצרים. מה זה לילה של מצרים? הגלות של מצרים. ביקשתי את שאהבה נפשי. ביקשתי ולא מצאתי. ביקשתי את שאהבה נפשי, זה משה. אומר המדרש. ביקשתי ולא מצאתי. אחר כך הקום מנה וסובבה בעיר בשווקים וברחובות, בקרמים ובמדינות. המדרש מוסיף פה על לשון הפסוק. אבקשה את שאהבה נפשי, זה משה. ביקשתי ולא מצאתי. מצאוני השומרים מסובבים, זה שבטו של לוי. מי זה השומרים? שבטו של לוי. מי זה שבטו של לוי? שבטו של לוי זה התלמידים של הצדיק, הנלווים אליו. למה שמו לוי? מלשון, אתה ילווה
אישי אליי, כלומר אלו ש... היא הולכת לחפש את מה? את הצדיק. אצל מי אני אחפש את הצדיק? אצל התלמידים שלו, אצל שבט לוי, כן? מצד השומרים והסובבים זה שבטו של לוי. איך מה דעת אמרת? כמו שנאמר, עברו ושובו משער לשער, את שאהבה נפשי, היא שואלת, את שאהבה נפשי ראיתם, כן? את שאהבה נפשי זה משה. אחר כך אומר כך, כמעט שעברתי מהם, עד שמצאת את שאהבה נפשי. איפה מצאת את שאהבה נפשה? איפה מצאת אותה? כמעט שעברתי. מה? כמעט שעברתי. אבל איפה היא מצאת אותו? לא. אצל התלמידים. כמעט שעברתי מהם, עד שמצאת את שאהבה נפשי. עד שמצאת את שאהבה נפשי, זה משה. אחזתיו ולא ארפנו. כן? אחר כך המדרש אומר כך. דבר אחר, על משכבי בלילות, זה לילה של בבל. אז בגלות של מצרים ביקשנו את מי ביקשנו? את משה. בגלות בבל את מי ביקשנו? ביקשתי את שאהבה נפשי, זה דניאל. דניאל, אגב, היה צריך להיות משיח. כן? כן? ככה הגמרא במסכת סנהדרין מספרת. ביקשתי ולא מצאתיו. אקום ענה בסובה בעיר, בשווקים ורחובות, בכרכים ובמדינות. אבל כשאת שאהבה נפשי זה דניאל, ביקשתי ולא מצאתי מצאוני השומרים אלו הכסדים, את שאהבה נפשי זה דניאל, להיכן הלך וכו'. כן? אז מאיפה אנחנו יודעים שהוא היה צריך, שדניאל צריך להיות משיח? הגמרא בסנהדרין, דף צדיקת עמוד ב', אומרת שדיברו שם על משיח, איך הוא נקרא, אמר רב נחמן, אם מן חיה הוא כגון אנה. אם משיח הוא בין החיים, זה כגון אני. רב נחמן אומר את זה על עצמו. אגב, שרבי נתן אמר את זה לרבנו, הוא פתאום העיר לו הערה כזאת, הוא אמר, אולי הכוונה שמשיח נמצא בינינו, הוא יבוא בהסך הדעת. זאת אומרת, מה זאת אומרת? הוא נמצא בינינו, אבל אנחנו לא יודעים שהוא נמצא. זה ההסך הדעת. כן? מה זאת אומרת הסך הדעת? לא יודעים. הוא נמצא, אבל אנחנו לא יודעים. כן? ואז הוא אמר, זה אולי הכוונה, זה אתה, רבנו. אז רבנו אמר נכון. הוא אמר זה שכן, ואז הוא אמר לו את המאמרה הזאת שרב נחמן אמר, אם מן חיה כגונן, אם מן החיים כגונני. הוא אמר זה מפורש, רק שהדור לא זכה שהתגלה, אז לכן אנחנו עדיין מצפים לו. מה זה, מאיפה זה? מה? איפה זה כתוב השיחה הזאת? השיחה הזאת זה בחיי מורה. אמר רב נחמן, אם מן חיה כגון הוא כגון אנה, שנאמר, והיה אדירו ממנו, ומשלו מקרבו יצא. אמר רב, אם מן חיה, הוא כגון רבנו הקדוש. אם מבין החיים, כגון רבנו הקדוש. רבי יהודה הנשיא. אם מן מתיה, אם זה אחד שכבר נפטר, הוא כגון דניאל, יש חמודות. ולמה דניאל יש חמודות? אז רש"י אומר, משום שהוא היה מזרע דוד. דניאל מזרע דוד? הוא חייב להיות מזרע דוד. הוא היה כנסת סובל חולה. ברור. ובאמת ממשיכה הגמרא ואומרת, אמר רב יהודה, אמר רב, עתיד הקדוש ברוך הוא להעמיד להם דוד אחר. איזה דוד אחר? אז ראיתי בספר באר שבע, באר שבע זה אחד המפרשים על ש"ס, הוא אומר שלמה שמו דוד? משום שהוא מזרע דוד. אז הוא לא מחייך שהשם שלו יהיה דוד, אבל היות והוא מזרע דוד, אז הוא נקרא דוד. למה הוא דוד? כי הוא בעצם המשך של דוד. אבל הוא יהיה דוד המלך, אבל הוא יהיה דוד החדש שיקום לנו, כן? שנאמר, ועבדו את השם אלוקיהם ואת דוד מלכם אשר הקים להם. מה זה הקים לשון? עתיד. הקים לא נאמר, הקים לשון עבר, אלא הקים. זה אבא של דוד. אמר לרב פאפה לאביי, והכתיב ודוד עבדי נשיא להם לעולם. הרי נאמר, ודוד עבדי נשיא להם לעולם. אז עונה לו, נכון, כגון קיסר בפלגי קיסר. יש הבדל בין מלך לנשיא. מלך, זאת אומרת, דוד החדש הוא יהיה המלך, אומר רש"י, והדוד התנכי, כן, הוא יהיה משנה למלך. והדוד החדש הוא יהיה המלך. רש"י אומר, כגון קיסר בפלגי קיסר, מלך ושני לו. כן, דוד החדש מלך, כדכתיב, ודוד מלכם אשר הקים, ודוד המלך שני לו. אז באמת, דוד הוא יהיה דוד מלכם, והוא יהיה נשיא. נשיא זה משנה למלך. כדכתיב, נשיא להם ולא כתוב מלך. בכל אופן,
אנחנו, ואגב, הזוהר אומר ש, שמהצדיק יסוד עולם, כן, כל זרעו של דוד יצא מהצדיק יסוד עולם. כלומר, איפה נמצא הכוח הזה, כוח המשך, במי הוא נמצא? גם במשה וגם בדוד. או, באמת אומרת הגמרא, לא עברה אלמה אלא למשה, לא נברא עולם אלא למשה, לא עברה אלמה אלא לדוד, לא עברה אלמה אלא למשיח. אז רגע, למי נברא עולם? המשיח הזה שבא ממשה ומדוד. יפה. פעמים שחקו. היום את מככבת. אז באמת חזל לא חולקים, חזל משלימים. מה זה משיח? משיח זה משה פלוס דוד. זה משיח. לא עברה אלמה אלא למשה, לא עברה אלמה אלא לדוד, לא עברה אלמה למשיח. אז אנחנו, מי זה משיח? משה פלוס דוד שלא משיח. זה, לכן רבנו שהוא מזרע דוד מצד אבא ואימא שלו, כן? והוא נשמת משה, התחברו ביחד באדם אחד. כן, אבל... אני קוראה אתך עכשיו דיון, אבל אתה בדיוק כאן בקטע. אני בעזרת השם רוצה לעשות עוד כמה הוספות, בעזרת השם כמה מאמרים שהם... חובה לקרוא אותם. ועכשיו אני התחלתי לעבוד על מאמר של הצדיק יסוד עולם, להסביר את כל העניין של הצדיק יסוד עולם לחומרים בצורה יסודית. יש על זה טשטוש נוראי. ראיתי ברמח"ל, הרמח"ל כותב בתפילות שלו, מה הסיבה שהצדיק יסוד עולם נעלם מאיתנו? כי בסך הכל זה מושג שמובא בדברי חז"ל, מובא בדברי הזוהר, מובא בספר הבאיר, מובא בראשונים, מובא... ובכל זאת, איך אומרים, זה לא מעניין אף אחד מה שנקרא. אפילו לומדי תורה, שהעסק שלהם זה ללמוד תורה בעיון, ולדקדק במצוות, וזה, זה לא מעניין אותם מה שנקרא. זה פשוט, מבחינתם זה ביטול תורה. איך זה, איך ייתכן, כן? זה לא מדובר באנשים רציניים, באנשים שמחפשים את האמת, באנשים שמחפשים איך לצאת ידי חובת כל הדעות. ופה הדבר שכל הדברים, חז"ל אומרים, אוי לבריות שרואות ואינן יודעות מה רואות, עומדות ולא יודעות על מה עומדות. הארץ על מה עומדת? על 12 עמודים. ויש אומרים על שבעה, שנאמר חצבה עמודי השבעה, ורבי אלעזר בן שמה אומר על עמוד אחד בצדיק שמו, שנאמר בצדיק יסוד עולם. המהר"ל הוא כותב, כן? מה זה 12 עמודים האלו? זה י' ב' שבטי כ', 12 שבטים. מי זה שבעת העמודים? אלו שבעת הרועים. מי אלו שבעת הרועים? אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. ורבי אלעזר בן שמוע אומר לו, זה עומד על צדיק אחר. הצדיק אחד עומד הכל. אז מה זאת אומרת? נכון, זה עומד על 12 עמודים, והם עומדים על 7 עמודים, והכל, הכל, הכל, הכל עומד על מה? על עמוד אחד בצדיק שמו. עכשיו יש כאלו מייחסים את העניין של הצדיק יסוד עולם לאיזה בחינה רוחנית, משהו... כן? עכשיו, השקר הזה מאיפה בא? מאיפה בא השקר הזה? מזה שאין לנו שום בעיה לשים את הקדוש ברוך הוא למעלה. כל הבעיה שלנו היא להוריד אותו כאן למטה. שזה בעצם כל הנושא הזה שלנו, זה איך למשוך את הקדוש ברוך הוא כאן למטה ולגלות אותו למעלה, למטה. כי כל העובדה זרה למיניהם שמו את הקדוש ברוך הוא משהו יותר למעלה. כן? מה אכפת לי שהוא למעלה? עכשיו אני אשאל שאלה מאוד פשוטה. 12 השבטים, 12 העמודים האלו, היו גם בני אדם שחיו כאן בעולם? כן? כן. שבעת הרועים היו בני אדם שחיו כאן בעולם. אז למה אברהם הוא עמוד החסד? כי אברהם אבינו זיכך את עצמו כל כך ועסק במידת החסד עד שהוא הפך להיות מרכבה לספירת החסד. אז הוא נקרא עמוד החסד. יצחק הפך להיות מרכבה למידת הגבורה. יעקב הפך להיות מרכבה למידת התפארת. ומשה למידת הנצח, ואהרון למידת ההוד, יוסף למידת היסוד, ודוד למידת המלכות. זה אתם מסכימים שהם היו פה בעולם? כן. אז הצדיק יסוד עולם, למה פה משייכים אותו למשהו רוחני ולא מוכנים להאמין ולהסכים שהוא שייך פה? ועוד שהזוהר אומר שכל זרעו של דוד יוצא מצדיק זה. זאת אומרת, הצדיק הזה הוא מישהו מזרעו של דוד.
זה לא משהו רוחני בלבד, זה ודאי שזה רוחני. אנחנו מתייחסים בחלק הרוחני שלו, אבל הרוחני הזה נמצא פה. הוא זכה להמשיך, הוא זכה לזכך את עצמו בתכלית, תכלית, תכלית הזיכוך, עד שהוא זכה להיות מרכבה למידת הצדיק יסוד עולם. שכל העולם תלוי בהתקרבות אליו, כל העולם תלוי שיתקרבו אליו ויעבדו אותו. ועבדו את השם אלוקיהם ואת דוד מלכם. איך אנחנו עובדים את דוד מלכם? איך עובדים את דוד מלכם? מה? הרבה זמן לא היה שיר. אה, וואו. נהיה חלודה. נהיה חלודה בצדה. מה? איך עובדים את דוד מלכם? לא, קודם כל לומדים את הדעת שלו, דבר ראשון, שזה ספריו. דבר שני, מקיימים את סותיו. הוא אומר לך, תעשה כך, תעשה כך, תעשה כך, תעשה. וזה אנחנו אומר המלבים, אומר המלבים על הפסוק, יש לכם תהילים פה? תהילים, מה בין? תהילים. אם יש עם מלבים מה טוב, אם לא, אני אגיד לכם בעל פה. בואו נלמד פרק ב' בתהילים. למה רגשו גויים ולאומים יהגו ריק? מה זאת אומרת יהגו ריק? ידברו שטויות. התייצבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד על השם ועל משיחו. מלכי ארץ ורוזנים נוסדו. מה זה נוסדו יחד? הסתודדו ביחד, כן? ונוסדו. על מי? על, נגד השם ונגד משיחו. ומה הם אומרים? ננתקה את מוסרותינו ונשליחה ממנו אבותינו. אנחנו ננתק מאיתנו את המוסרות. מוסרות זה הם יותר דקים, כן, אבל אפשר אפשר לקרוע אותם, אבל האבותות הם חייבים, אי אפשר לקרוע אותם, אז נשליך את זה מאיתנו. ננתקה את מוסרותינו ונשליחה ממנו אבותינו. ומה השם אומר? הרי אתם מתיימרים לומר שאתם מקבלים עליכם את עול מלכותי, נכון? יושב בשמיים משחק, השם ילעג למו, הוא צוחק עליהם, הוא לועג להם. איך אתם מתיימרים לומר שאתם ממליכים אותי? אם אני הרי, אז ידבר אלמו באפו, ואז השם ידבר אליהם באפו, ובחרונו יבהלמו. ומה הוא אומר? ואני נסחתי מלכי על ציון הר קודשי. הרי אני המלכתי אותו עליכם, והרצון שלי הוא שהוא ימלוך עליכם. במילים מאוד מאוד פשוטות, כשהשם אומר, תשמעו, אני רוצה שזה ימלוך עליכם, ואנחנו אומרים לו, עם כל הכבוד לך, בחרנו לנו כבר מלך אחר. אז במי אנחנו מורדים פה? בשם ובמשיכו. זה לא, הרי טיפשים, אומר להם, הרי הוא צוחק עליהם. איך אתם מתיימרים לומר, איך אתם מתיימרים לומר שאתם ממליכים אותו, אותי עליכם, אם אתם לא מקשיבים לי בכלל? ואני נסחתי מלכי על ציון הקודשי. מה זה, הוא מעצמו? הוא, אני משכתי אותו, כן? אספר על חוק השם. אמר אליי, עכשיו השם פונה למשיח. בני אתה, אני היום ילידיתיך. שאל ממני ואתנה גויים נחלתך ואחוזתך אפסי ארץ. תבקש ממני, אני אתן לך עכשיו את כל השלוט בכל העולם. ואחוזתך, מה ההבדל בין נחלה לאחוזה? אחוזה, נחלה, יכול להיות שיש לאדם עכשיו נניח, יש לו בית בחוץ לארץ, אבל הוא לא גר בו, אז הוא לא אוחז בו. אחוזה זה מקום שבו אני גר, אני אוחז, זה יותר חזק. ואחוזתך עד איפה? עד אפסי ארץ, עד המקום הנמוך ביותר. תרועם בשבט ברזל, ככלי יוצא ותנפצם. אומר לו המשיח, אני נותן לך רשות, כן? לנפץ אותם כמו כלי יוצר עם שבט ברזל. שבט ברזל זה או חרב או שזה הכוונה לשוט מברזל, זה מין לום כזה, כן?
כמו שמנפסים כלי יוצר. מה זה כלי יוצר? זה לא... מה ההבדל בין כלי חרס לכלי יוצר? ההבדל בין כלי חרס לכלי יוצר, שחרס זה אחרי שצרפנו אותו בתנור, בכבשן. ואחרי שניפצנו אותו, אין לזה תקנה. אין לו תקנה. כלי יוצר זה כלי של חרס שעכשיו אנחנו עשינו את הכלי, אבל עוד לא צרפנו. אבל אם ניפצנו אותו, יש לו תקנה. כי אני יכול לקחת את זה, לגבל אותו שוב עם מים, ושוב לעשות ממנו כלי. כן? אז זה חז"ל למדו מפה, שככלי יוצר תנפצם, ולא ככלי חרס, שאפשר, שיש לו תקנה אחר כך. טוב, ועכשיו, אחרי שהוא פונה למשיח, הוא חוזר ופונה אליהם, למלאכים. ואתה המלאכים השכילו, היווסרו שופטי ארץ. עכשיו מלאכים, תקבלו שכל. היווסרו, תקבלו מוסר, שופטי ארץ. אגב, חז"ל אמרו, מי נקרא מלאכים? מי הם המלאכים? רבנן. הוא פונה פה לכל המנהיגים שלנו. ומה הוא אומר להם? עבדו את השם ביראה וגילו ברעדה, נשקו ור, פן יענף ותעבדו דרך. מה זה נשקו ור? מה פירוש המילים נשקו ור? אומר מצודת ציון, נשקו ור מלשון תשוקה וחמדה. ור מלשון ברור ונקי. והמלבים מסביר, איך אתה אומר את המלבים זה בסוף? המלבים אומר שם בצורה עוד יותר ברורה, שלא משתמעת לשני פנים. נשקו ור, התחברו אל המבורר מאת השם. שבמה שתעבדו עבודת המלך משיח השם, ידמה כאילו אתם עובדים את השם. אז מה אומר להם, השם? תתחברו למי? למי שאני ביררתי, לא למי שאתם ביררתם, למי שאני ביררתי. כן? תכף אנחנו נדבר על זה, איפה אנחנו אמורים לדעת את מי השם בירר, נכון? תכף, קודם כל, אבל מה השם אומר? אתם תתחברו למי? למי שאני ביררתי. ואגב, למה זה בדרך נשיקה? למה נשקו ור? למה נשקו ור? נשקו, נשיקה זה לשון חיבור, כן? כמו שיש במקווה, שאדם עכשיו טובל במקווה, הוא טובל במי ברז, בסופו של דבר. ולמה זה מתהר? כי המים של המקווה נושקים, יש צינור שמחבר בין מי המקווה למים של האוצר. באוצר יש שם מי גשמים. והנגיעה הזאת, החיבור הזה נקרא השקה. השקה זה לשון נשיקה. נשיקה זה לשון חיבור. זאת אומרת, עכשיו, כל הדרך שאנחנו יכולים להתחבר לצדיק היא בדרך של מה? בדרך של השתוקקות. רבנו אומר שעיקר הקשר בינם בין הצדיק הוא קשר אהבה. כמו שכתוב בדוד ויונתן, נפלאתה אהבתך לי מאהבת נשים. כן? שיונתן מוכן עכשיו לוותר על מה הוא מוכן לוותר, הוא מוכן לסכן את המלכות שלו. יונתן הרי יורש העצר של אביו, שאול, כן? והוא מוכן להפסיד את המלכות שלו בשביל מי? בשביל דוד. זה הסמל של מה? זה כשקראנו זה השבת. זה אהבה שאינה תלויה בדבר, כן? זה אהבה דוד ויונתן. אז, ולכן עיקר הקשר ועיקר החיבור שלנו לצדיק הוא בדרך של מה? של געגוע ותשוקה וחמדה. שזה בעצם הרעיון שהזכרנו קודם, שהצדיק כל פעם מתגלה אלינו ואופס, מסתלק. נוגע בנו ומסתלק. כל ההסתלקויות האלו הם בשביל מה? בשביל ליצור... השתוקק אליו. אמרתי פעם ששורש המילה געגוע זה פעמיים גא. מה זה גא? מלשון נגיעה. גא זה מלשון נגיעה. גא. פעמיים גא, זה בא להורות שיש פה נגיעה מתמשכת שלא נפסקת. יש כלל גדול מאוד בכל התורה כולה, שבכל מקום שהתורה כופלת את הדבר, למשל, נתון תיתן, פתוח תפתח, עניק תעניק, עזוב תעזוב וכו', הכוונה שמה? פעמיים.
זה לא פעמיים. נתון תיתן ותמשיך לתת ולתת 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 בלי סוף. אפילו 100 פעמים אמרו חזן, הכוונה לא 100 פעמים, בדיוק 101 כבר לא, אלא הכוונה שאין לדבר הזה סוף. כאשר הצדיק, מה שנקרא, נגיש וזמין, אז הנגיעה בו אחד פעמית, נגעתי, נכון? כאשר הצדיק הוא לא זמין, והוא כל פעם מאיר לי ובורח לי, כמו שאמרנו, דודי שלח ידו מן החור, אומר המדרש, מי זה דודי? זה הצדיק. שולח לנו הערה, ואופס, ודודי חמק עבר, והוא מתחמק מאיתנו, כן? כדי, מה המטרה פה בעצם? ואז מה יקרה? אנחנו ניגע בו, ניגיעה מתמשכת, ניגיע בלי תגובו, ניגע וניגע וניגע וניגע. אז כמו שאמרנו, לכן הדיוק הוא פה נשקו ור. תתחברו למבורר, באיזו דרך? בדרך של נשיקה. כי נשיקה זה קשר אהבה, ביטוי אהבה, וכמו שאמרנו, ונשיקה יוצרת חיבור, והחיבור הזה הוא חיבור שיוצר אחדות אחת גמורה, המחובר לטהור טהור. כמו שאנחנו טובלים במי המקווה, והמים, המי ברז הופכים להיות מי גשמים, נכון? מי הברז זה מי גשמים, זה אותו דבר ממש. זה לא משנה אם אדם יטבול באוצר או יטבול במי המקווה, במי הברז, אותו הדבר. אבל אם אין חיבור, זה מי ברז. זה לא מתאר. זה מנקה, זה כמו אמבטיה, אבל לא יותר טוב מזה. נכון? המחובר לטהור, טהור. ברז אדם מתחבר לצדיק, גם אם הוא עכשיו תמה בכל התאומות שבעולם, הופך להיות טהור אוטומטית. אז לכן הוא מזהיר אותם, נשקו ור, פן יענף ותובדו דרך. כי אם אתם לא תעשו כך, אתם תאבדו את הדרך. תאבדו את הדרך. אנחנו רואים שהרבה אנשים, אפילו לומדי תורה, איבדו את הדרך. מה זה איבדו את הדרך? יש לנו כלל גדול מאוד, שההלכה זה לשון הליכה. מה, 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 מה מטרת ההלכה? להוליך אותי. זה כמו דרך. ותורה זה מלשון מורה, מורה דרך. כשאנחנו צריכים עכשיו להגיע, נניח עכשיו למירון, אנחנו צריכים קודם כל שני דברים בסיסיים. ומה הם? מה הם שני הדברים בסיסיים? דרך, שזה כביש או רצף של כבישים שהוליך אותי מכאן, מנתן יד מרון, נכון? אם לא, אני לא יכול להגיע. מה? ומורה דרך זה או אדם אמין שיראה לי את הדרך, שאני לא אתעה בדרך, או מפות, או שלטים, או GPS, למשל, כן? כל זה בכלל... GPS מסקר. כל זה בכלל, מורה דרך. נכון? אני צריך שני דברים. דרך ומורה דרך. אז ההלכה זה הדרך, והמורה דרך זו התורה. עכשיו, יש אחד שלוקח את ההלכה ואת התורה כתכלית, ולא מבין שזה אמצעי. זה בסך הכל אמצעי. המטרה זה לא הדרך, והמטרה זה לא המורה דרך. יש פה מטרה אחרת. נכון? פשוט. וזה שלוקח את התורה כתכלית, הוא חושב שהתכלית זה ללמוד תורה. והתכלית זה לקיים את ההלכה. ודאי שצריך ללמוד תורה ולקיים את ההלכה. אבל פה זה לא מתחיל ונגמר. יש לזה מטרה. מה המטרה? המטרה שאני אזכה להיות מה? בית מקדש מעלך. שאני אזכה להיכלל בשם יתברך. זו המטרה. שאני אזכה להתקרב לשם. שאני אזכה להתקרב לצדיק. זו המטרה. ואם זה לא שירת את המטרה, אז לקחתי את האמצעי והפכתי אותו למטרה. למה זה דומה? זה דומה לאדם שיוצא למטייל. כן? מכירים את המטיילים? הוא שם תרמיל על הגב, שק שינה, אוהל מתקפל, נעלי הליכה, כובע, ממיות, מקל הליכה, והוא מטייל! לאן אתה רוצה להגיע? לאן אתה רוצה להגיע? הוא לא רוצה להגיע לשום מקום, הוא רוצה לטייל. אז אדם יכול להיות בתוך מסגרת הקדושה, והוא איבד את הדרך. הוא איבד את הדרך. הוא בכלל לא מבין מה המטרה בכלל. זה נקרא ותובדו דרך. אז זה מה שאומר, מזהיר אותם, תיזהרו שאם אתם לא תנשקו ור, תתחברו למבורר מאיתי, אתם פן יענף, חס ושלום, אז אף השם יצא עליכם, ואתם תובדו דרך. תעבו את הדרך. בלי צדיק שלנו פה, בעולם הזה גם. קשה למצוא את הדרך.
קודם כל, הצדיק יסוד עולם הוא לא איזה מנהיג בעל כושר הנהגה או נצר למשפחת מנהיגים, כן? שעכשיו הוא עצמו, יכול להיות שהוא עצמו איבד את הדרך. אז אנחנו נגיד כולנו כצון טעינו, כמו שאומר הנביא. אז כמו שאמרנו, אדם יכול להיות בתוך מסגרת התורה והוא איבד את הדרך. זה בטוח, זה נכון, וזה לא אומר... ואת יודעת את זה. נכון. הוא איבד את הדרך, הוא איבד את הלב, הוא איבד את הכוונה הפנימית, הוא איבד את התכלית, הוא, כמו שאמרנו, הוא עובד, כמו שהכלי יקר אומר, הוא עובד את החברה, כן? הוא עושה את זה בכוח האינרציה. אבל זה לא כולם, שוב. לא, לא אמרתי כולם, אני לא בא להכליל פה אף אחד. אבל אני יודע, אולי אני קצת נאיבי, אבל אני יודע שאם הוא אומר שאם אנחנו לא נתחבר למבורר מאת השם, ונתחבר למי שאנחנו ביררנו, ולא מי שהשם בירר, אנחנו נאבד את הדרך. אז כנראה, אני יודע שאני מאמין שזה צודק. אני מאמין שמה שהוא אומר הוא צודק. תהילים זה, תהילים. מה הוא אמר? אז בוא נראה מה הוא אומר. הבעיה שלנו שאנחנו כבר מגיעים עם איזשהו מיתוס מסוים, כבר נעולים על משהו, וכל מה שאנחנו מנסים ללמוד, אנחנו חוסמים את זה מאיתנו. אנחנו לא באמת באים לשמוע מה. אז קודם כל אני צריך לבוא ככלי ריק. זה אגב אחד היסודות הגדולים ביותר לקבלת התורה. שאנחנו זכינו להיות, כמו שאומר רבנו, עם נבל ולא חכם. עמא דקבילו אורייתא, אומר התרגום, ולא חכימו. עם שקיבלו תורה, למה? משום, ולא חכימו, שלא התחכמו. כי כשעם ישראל באו למתן תורה, היה להם הרבה מאוד חוכמות. עבודה זרה בימיהם, זה לא היה סתם איזה משהו בלי שכל, דבילי. היה בזה חוכמות, היה בזה, איך אומרים, כן, תורות שלמות היו בזה, כן? איך אמר, הגמרא מספרת על רב אשי שהוא אמר לתלמידיו, מחר הוא מדבר ממנשה חברנו, מנשה המלך, שעבד עבודה זרה. אז הוא בא לו בחלום, אמר לו, הוא שאל אותו איך בוצעים את הפת, מאיזה מקום צריכים לבצע את הפת שהם מברכים ומוצאים. אז הוא לא ידע. הוא אומר, אתה לא יודע את ההלכה הפשוטה הזאת, אז אתה קורא לי חברך, איך בדיוק אני חבר, איך אני הייתי חבר שלך? אז הוא אמר, אם אתה כל כך גדול, איך עבדת עבודה זרה? אמר לו, מתי היית בדור שלי, היית רץ לעבוד עבודה זרה, וגם מרים את הסמלה שלך, שתוכל לרוץ מהר יותר. וזה נאמר על רבשי שסידר את כל התלמוד הבבלי. כן? הוא סידר את השס. הוא ארגן את השס. כן? זה המנשה אמר לרבשי. זאת אומרת, זה לא היה איזשהו סתם משהו דבידי כזה משתחווים לפסל. היה בזה תורות שלמות. חז"ל, ביטלו את היצרה של עבודה זרה, אז אנחנו לא כל כך מבינים על מה הרעש כזה, מה יש לבטל. אם היה לנו את השכלים שהיה להם, מי יודע אם היינו גם אנחנו לא מוכנים לוותר על זה. עכשיו, לבוא עכשיו, בא משה רבנו, מגלה עכשיו, סותר את כל התורות שלמדנו במצרים. למדנו שם התורות, למדנו שם, כן, באנו עם המון המון ידע. אנחנו נולדנו במצרים, מה שנקרא. אבא שלי נולד במצרים, סבא שלי נולד, איך אומרים, זה 210 שנים, חיינו במצרים, גדלנו על ברכי העבודה זרה. עכשיו בא משה רבנו, סותר. יכולנו להגיד למשה רבנו, מחילה מכבודו, כן? רבותינו לא לימדונו כך. נכון? שומעת? מחילה מכבודו, רבותינו לא לימדונו כך. על מה אתה מדבר? יש לנו... מנהג אבויסינו, מנהג רבותינו, מנהג זה, מנהג פה. אגב, מנהג, תהפכי להיות מנהג, זה יוצא גיהנום. כן. תקרי מנהג ברוורס, זה גיהנום. כן? אז בסדר. מנהג לא מנהג. עכשיו, אם עם ישראל לא השכילו, מה? לבטל את כל החוכמות שלהם, היו כל מה שמשה עשה, הכל היה הולך לטמיון. טוב, חוזרים למצרים, נגמר הסיפור. אין תורה, אין כלום. אז בזכות מה קיבלנו תורה?
בזכות שהבנו שאנחנו עם נבל, אנחנו הבנו שאין לי שום שכל ולא חכם, ולא התחכמנו, על ידי זה זכינו לקבל את הלמד בית נתיבות חוכמה, שזה ראשי תיבות. היה בהם תמימות? ברור, זה תמימות. זה חרתי לך איזה דורן, נתן לך על המדבר. אבל כשאדם זוכה באמת להבין, קודם כל אני לא יודע. בוא נראה מה אומר, מה אומר דוד המלך בתהילים, מה השם אומר לי בתהילים, השם פונה אליי, כן? מה מפרשים מפרשים לי את זה, ובוא נראה אם זה מתאים אליי, אם או שיש פה מחלוקת אחרונים, הם אומרים, אני אומר, וכמובן אני המנצח. אז אומר, שוב, אנחנו חוזרים, אומר, נשקו ור, תתחברו אל מי? אל המבורר מאיתי. ככה אומר המדבר, זה שאני ביררתי. עכשיו אני שואל שאלה מאוד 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 פשוטה. דוד המלך, בימיו, מי ידע שזה הוא? חוץ מהשם. שמואל הנביא ידע? לא. אז אנחנו יותר חכמים משמואל הנביא? יודעים מי זה כן, מי זה לא? אז איך אנחנו אומרים לדעת מי זה המבואר מאיתי? יפה, שואלת עכשיו שאלה מאוד יפה. אני שאלתי, הקדמתי אותך ושאלתי את השאלה הזאת, אמרתי שאני אדבר על זה במשך. קודם כל, אם נגיע זה כבר התקדמות, שאנחנו מבינים שאנחנו צריכים לחפש את מי השם בירר. כן. עכשיו, אם השם מזהיר אותנו ואומר לנו, תיזהרו, אוי ואבוי, פן יענף, זאת אומרת, יש איזושהי דרך לגלות את זה. זה לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא, כן, יאשים אותנו על דבר שאין לנו שום דרך להגיע אליו, נכון? גם זה לא יעלה על הדעת, נכון? זה הבעיה של הדור שלנו. רק שנייה, בואו תכף נגיע לפתרון של הבעיה גם. אבל קודם כל, נכון, איפה זה התחיל הסיפור? איפה זה התחיל הסיפור הזה? איפה זה מתחיל? זה התחיל, אני אגיד לכם איפה זה התחיל. זה התחיל בימי רחבעם, שבה מסופר שם שמגיע מרובעם וכו', ובקיצור, ירובעם היה משבט אפרים, כן? וירובעם לא היה איזה אדם פשוט, איזה, כמו שאמרתי, איזה שחקן כדורגל במכבי נתניה. ירובעם בנבט היה לא גדול הדור, אלא ענק הדור. אמרו חז"ל, כל תלמידי חכמים בדורו כי ישבע השדה. הוא היה ענק הדור, לא גדול הדור. עכשיו, פנו אליו, אמרו לרחבעם שהעול של שלמה חנק אותם עם המיסים, תוריד טיפה ונעבוד איתך. התייעץ עם הזקנים, אמרו לו, תעשה ככה, אחר כך תוכל להגביר את הלחץ, מה שנקרא. התייעץ עם הילדים, עם הצעירים, אמרו לו, לא, איך אומרים, לך איתם עד הסוף, עכשיו תראה להם מי אתה. אמר להם, אבי יסר אתכם בשוטים ואני אסר אתכם בעקרבים. אתם חושבים זה? כן, זרתי אהבה ממותנו של אבי, כן, זה שאמרו ככה. מה אמרו? מה לנו חלק בדוד ולא נחלה בבן ישי? לאוהליך ישראל. אמרו חז"ל שבשלושה דברים מאסנו בימי רחבעם. מה הם? מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובית המקדש. ולא מראים סימן גאולה לישראל עד שיחזרו ויבקשו שלושתם, שנאמר, וביקשו את השם אלוקיהם, זה מלכות שמיים, ואת דוד מלכם, ופחדו אל השם, זה בית המקדש. במה מעשנו? במלכות דוד. מה אמרנו? לאוהליך ישראל. מה זה לאוהליך ישראל? אמרו חז"ל, אל תקריא לאוהליך אלא לאלוהיך. כל אחד ילך בדרכו. כל אחד יבחר לו. תבחרי לו. זה קרוב לי לבית, זה הזקן של המצא חיים בעיניי, זה מהעדה שלי, זה עושה מופתים, זה יש לו חצר יפה, מרשימה מאוד, כן? זה השטריימל שלו, התאהבתי בו, כן? וכל אחד ילך מנהג אבותינו, אבא שלי עשה, אבא שלי בחר, אז אני גם אבחר כמו אבא שלי, אבא שלי טעה, גם אני טעה כמו סבא שלי, זה הסבא של הסבא שלי, כבר הנחת שאני הולכים לדרך לבות, לא שהם בוחרים להם. שאלה אם זה נחת או נכס. אז קודם כל, אנחנו מקבלים את התורה, קיבלנו, אז אנחנו הולכים אחרי האבות שלנו.
כן, אבל, בכל זאת, בסדר, אבל בכל זאת, כשהגיע משיח, אמרתי כבר, אנחנו נגיד, כולנו קצון טעינו. והשם אומר לנו, אתם תבחרו במי שאני בררתי, לא תבחרו במי שאתם בררתם. אבל רק אז נדע. רגע, רגע, אני עוד הגעתי למכוון, סבלנות קצת. אנחנו לא יודעים. את צודקת, אנחנו לכאורה לא יודעים, לכאורה. תכף אני אגיד לכם שאנחנו יודעים, ואנחנו שאלה אם אנחנו רוצים לדעת. אנחנו כן יודעים. תכף נגיע לשם. את צודקת, את צודקת, ולכן אנחנו מעכבים את הגאולה. את צודקת, נכון. כל המחלוקות האלה זה היום ונורא. היום ונורא. את צודקת. נכון. עכשיו. לא רק שכל אחד עולה בדרך שלו, אלא כל אחד מדבר על שון הרע לשני. זה היום ונורא. עכשיו. רק זה צריך להראות לנו שאנחנו לא בדרך הנכונה, אבל כמו בתיאנה. מכניסים את הראש, תמנים את הראש בחול. רוצים באמת את האמת. אם רוצים את האמת, מה זה מנעד, מה זה מסורד, מה זה, אם אני טועה, אני זז. כמו בעלי תשובה. רואים שטעינו, עזבנו את העבר שלנו, מזכורת. אבל תשובה מוכן להפסיד את ה... כן, הכל בשביל השם. אבל זה שנולד בבית חרדי, אומרים לו, מראים לו את האמת, הוא לא מוכן לזוז מילימטר, מילימטר, לכבוד האמת. אז אני שואל... ואני שואל, ואני שואל, אם אותו אחד היה נולד בבית חילוני, אז האמת הייתה מעניינת אותו? אז מה אתה מסתכל על הבעל תשובה? הוא פי מיליון יותר טוב ממך. אתה לא מוכן לזוז, להקריב בשביל האמת, איך אומרים? פסיק אתה לא מוכן להקריב בשביל האמת. והוא כל החיים שלו יקריב בשביל האמת. כן, אתה לא מגיע לנעליים שלו בכלל. אבל יש המון נקודת אמת. טוב, אנחנו חייבים להזדרז. אבל אני חושבת שיש הרבה אהבת. טוב, אנחנו אחר כך נעשה פרסומות. בואו. אני רוצה לצדיק. טוב, אנחנו חייבים להזדרז, השעה מאוחרת, שימו לב. אז עכשיו, אז קודם כל, כמו שאמרנו, נחזור למה שקרה בימי רחבעם. מה ישראל אומרים? מה לנו חלק בדוד? ופה זועקת השאלה, רגע, מה קשור דוד פה בכלל לתמונה? אם יש לכם בעיה עם רחבעם, מי זה רחבעם? הנכד של דוד המלך. דוד המלך לא מזמן לא בעולם. מה לכם ולרחבעם בכלל? ולדוד. אלא מה? יש לנו בעיה עם מי? עם זה שדוד ימלוך עלינו. כי כשהוא היה מלך, אמנם הוא היה מלך, אבל העם, בסתר ליבם, לא רצו אותו. ועל זה נאמר, אין מלך ולא עם. נכון? ועכשיו, ולא רק שם זה נגמר, כתוב בהמשך, ויפשעו בבית דוד עד היום הזה. עד היום יש לנו בעיה עם דוד. עד היום. ומאיפה אנחנו יודעים את זה? דוד המלך מגלה, כל רועי על איגו לי, אני דוד בשפה, אני עוד ראש, אני דוד בשפה. אז שלא יהיה לשנה. אז כן, עושים פרצוף, מכירים אותו, אתה יודע. דוד היה המלך, אנחנו לא קיבלו אותו. בואו, תפתחו קצת נביאים, תפתחו קצת כתובים, תראו מה דוד אומר. יסיחו בי יושבי שער בנגינות שותי שחר, אומר דוד המלך, מי מדבר עליי לשון הרע? מהשופטים בשער, מהגדולי העם, עד מי? עד השיכורים. זאת אומרת, לקחתי את הכי גדולים ואת הכי שפלים, כולם מדברים עליי, אף אחד לא מוכן למלך. אז נכון הוא מלך, אבל חסר, מה חסר למלך הזה? שימליך אותו, עם, שימליך אותו. אגב, זה העניין שלכן אנחנו נוסעים בראש השנה לרבנו. רבנו נולד מתי? בראש השנה למלכים. שזה ראש השנה למלכים. רבנו אגב יצא משבט יהודה, כי הוא מזרע דוד, מצד האבא והאימא. וזה כנגד
היסוד הראשון, לכן ראש השנה, ראש חודש ניסן זה הראשון של הראשון, זה התחלה של כל ההתחלות, כן? וכנגד, עכשיו כנגד הדוד האדמוני, יש לנו עוד אדמוני אחד, ומי זה? עשיו, גם הוא כביכול ראשון, כן? שממנו יצא עמלק, שהוא בחינת ראשית גויים עמלק, כל העניין שלו זה להסתיר אותו. כי ברגע שאנחנו מתקרבים אליו, מה קורה? אנחנו הופכים להיות מה? כוח המושך. ואנחנו ממשיכים על עצמנו מה? את השכינה. אנחנו ממשיכים על עצמנו את האלוקות. הבעיה שלנו שאנחנו לא רוצים אותו, היא בעיה אחרת לגמרי. אנחנו, כמו שאמרנו, אנחנו לא רוצים... עכשיו, התשובה לשאלה ששאלנו היא מאוד מאוד פשוטה. הרי דוד המלך, מי ידע לברר? השם. עכשיו, השם בא ומזהיר אותנו באזהרות חמורות מאוד, יזהרו שלא תתחברו למי שאני בררתי. איך אנחנו יודעים מי השם ברר? הצדיק שגילה לי שאותי השם ברר, זה הוא. מה יש יותר פשוט מזה? יש כמה כאלה. אין אף אחד כזה. ואם יש אחרים שבאו בשמו, זה זיופים. כמו שהיה, כן, כי ירובעם בן נבט גם הוא טען, לא השם בחר בי ולא בו. הרי מה הסיפור של ירובעם ודוד ורחבעם? שהוא טוען לו. עכשיו, מה הוא גם אומר? לא צריך לנסוע לבית המקדש. בשביל מה? שם השכינה לא שורה. אני אבנה לכם פה שני עגלים, קרוב לבית, קרוב לבית, לא צריך לבזבז כסף, חבל על הנסיעות, כן? אחד ב... דן ואחד בבית אל ואחד בו, כן? ועכשיו אנחנו נמשיך לפה את השכינה. ככה זה התחיל הסיפור. וטעו אחריו לא קבוצה של חסידים, טעו אחריו רוב עם ישראל. בינתיים בתקופת בית ראשון, עשרת השבטים שלכן הם גלו אחר כך, העונש של עשרת השבטים היה בגלל זה. לכן באמת ירובעם, אמנם הוא משיח, ממנו יצא משיח בן יוסף, אבל צריך לדעת שדוד הוא מעליו. לכן הקדוש ברוך הוא אומר לירובעם, חזור בך ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. מה הוא שואל אותו? מי בראש? מה אומר לקדוש ברוך הוא? דוד בראש. לא, את זה הוא לא רוצה. הוא מעל. הוא מעליי? לא, אני לא רוצה. ירובעם בן נבט היה אדם גדול מאוד מאוד מאוד, ועם זאת, בגלל זה הוא נענש עד כדי כך שהוא נקרא חוטא ומחטיא את הרבים, חז"ל אומרים עליו, ואין לו חלק העולם הבא, וגיהנום קלה והם אינם קלים מרובם בנבד וחבריו, דברים לא רואים, חז"ל אמרו עליו. כן? הפסיד את הכל, למה? למה? תאוות השררה והכבוד. תאוות השררה והכבוד. אתה עכשיו הולך להסתרר, אתה הולך להדריך אותה בדרך שלך, מבחינה מכבודך. יש לך דרך? אתה יודע מהי הדרך? דמיינת? כן. דמיינת? גם אם אתה נשמח על אבא שלך ידע מה הדרך, והסבא שלך מה הדרך. הרי איבדנו את הדרך מזמן. למה היום איבדנו את הדרך? אז כשנאמר, נשקו ור פן עיניו ותעבדו דרך, אז אנחנו רואים עד כמה זה אמיתי, כן? כי יבער כמעט אפו, אשרי כל חוסי בו. במי? בצדיק. כמו הברסלב, השליחה זה תחנת דלק, הוא שואל אותו, אתה רוצה שמזומן או אשרי? מה אשרי? אשרנו! אשרי כל חסה בו. שמי שחוסה בו, הוא אשרי זה לשון מאושר, וזה גם לשון אישור. ברגע שאני חוסה בו, יש לי אישור, אני מאושר. מה זה מאושר? יש לי, כן? אני, איך אומרים, יש לי פה משהו חזק ויציב, כן? אז הרבינו, הוא ידע את משהו המשיח? כן. למשיח, כן. בצורה הכי ברורה שיכולה להיות. הוא אמר, לא, לא, זה לא נגמר פה. הוא אמר שכל הצדיקים צריכים אותי, ואני המנהיג הדור היחידי. ואגב, למשיח יש קבר, כתוב. וישעיהו, ויתן את רשעים קברו, כן, למשיח יש קבר. עכשיו, למה רבנו נסתלק מאיתנו? משיח יצא מזרעו, מאחד הצאצאים שלו. כאשר הוא עצמו, הוא המשך של רבנו. עכשיו, רבנו אמר, למשיח ישמעו ולי לא שומעים. למה? כי כמו שאת אמרת,
הדור עדיין לא רצו אותו. עכשיו, הבן של רבנו, התינוק, שלמה אפרים, רבנו משיך במשיח, נשמעת משיח בן דוד ובן יוסף, שלמה השם בן דוד, אפרים השם בן יוסף, וכשהתחילה המחלוקת, אז התחילה המחלוקת הגדולה של הסבא משיפולי על רבנו, והוא לקח עדות וגבה עדות כנגד רבנו, והוא נפטר. אז רבנו, כן, אז הוא נפטר, למה? אתם לא רוצים אותי, טוב, אני הולך. אתם לא רוצים, אז כמו שאמרנו, להמליך את המלך, מי צריך להמליך את המלך? העם. העם. מלך בלא עם. מה היה עם הבן שלהם? סליחה, לא רוצה. מה היה עם הבן שלהם? באותה תקופה, הסבא משיפולי התחיל את המחלוקת על רבנו, והוא גבה העדות כנגד רבנו מכל מיני אנשים שיבואו ויעידו כל מיני שקרים, כמובן, כן? זה כמו שהרב מסברן לקח עדות, אז בא אחד סיפר לו, רבי נתן, שהוא ראה אותו מחזיק נקבה בידיים שלו. וזה ידע, זה נכון, הוא החזיק את התינוקת בת כמה חודשים, את הנכדה שלה, שאתה תינוקת, אז הוא מזדעזע. הוא ראה אותו, הוא נשבע לו שהוא ראה אותו אוכל בשר ושותה יין בתשעה באב. זה נכון, זה היה תשעה באב שחל להיות בשבת. הוא אמר, הוא לא שאל אותי מתי. בקיצור, איך אומרים? מאפיונרים. ושם מדובר על חסידים. זאת אומרת, כל המחלוקת הזאת התחילה ממה, מכל מיני שקרים. שקרים, כן. הוא לא שאל אותי מה, עד כמה הייתה הנקבה שהוא החזיק. הוא לא שאל אותי מתי חל היה תשעה באב. אני, מה? זה, הוא לא אכל בשר ושותה יין בתשעה באב. כן, הנה, אני ראיתי. נשבע לו, מה זה שבועת שקר? הוא אמר אמת, הוא אמר אמת. איזו אמת זאת. זה השקר הכי גדול שיכול להיות. כן? בכל אופן, כמו שאמרנו, עכשיו, הדבר ש... אגב, זה הרבה מחסידי ברסלב לא יודעים את העניין הזה. למה בכלל נוסעים בראש השנה לרבנו? למה לא נוסעים בראש חודש ניסן, למשל? אז תכף, אז אני אסביר לך. מה? יש נושאים, אבל הציווי של רבנו זה לבוא אליו מתי? ראש השנה. למה? מה יהיה? כי הוא פותר את העולם להגיד. נכון, זה הפועל היוצא, אבל מה התפקיד שלנו בעניין? יש כלל גדול, אין מלך בלא עם. מתי זה זמן שבו אנחנו ממליכים עלינו את הקדוש ברוך הוא? ראש השנה. ראש השנה. ראש השנה זה היום שבו אנחנו באים וממליכים. נכון שראש חודש ניסן הוא למלכים, ראש חודש ניסן, זה נכון. אבל הזמן של ההמלכה הוא מתי? ראש השנה. עכשיו, כמו שאמרתי קודם, אם עכשיו אני בא ואומר לך, חשבוך אתה המלך, עכשיו החשבוך אומר, טוב שאתה יודע שאני המלך, דע לך שאני בחרתי בו שהוא ימלוך עליך. אומר, אני לא מכילה, אבל זה לא מקובל עליי. כי אבא שלי בחר במישהו אחר, ואני הולך כמו אבא שלי. אז אני ממליך את הקדוש ברוך הוא עליי? אנחנו באים לרבנו בראש השנה, כי אנחנו באים להמליך עלינו את השם ואת רבנו עלינו. כדי להמליך את המלך, מה אני צריך לעשות? להתאסף אצלו, אין מלך בלא עם, שעם יתאסף אצלו. אנחנו, איך אומרים, מתבטלים אליך. אחרי רבנו אמר, מי שבא אליי לראש השנה, כן? אז לא צריך תעניות. ומי שלא בא אליי לראש השנה, לא יעזור לו תעניות. רבנו אמר, תבוא אליי לראש השנה, תאכל, לא תאכל, תשתה, לא תשתה, תפלל, לא תפלל, תייצא בראש השנה. אם יש לך, יש לך את הכל. ואם אין לך, אין לך כלום. כן, כמו שאמרנו, אתה מורד למלכות שמיים, איך אתה מתיימר בכלל לבוא ולהגיד, כן, ותמלוך את השם לבדר, איך אתה ממליך את השם בלי זה? הרי אתה מורד למלכות שמיים, זה דבר יסודי, אגב, הרבה חסידי ברסלב לא הייתי מעניין, יודעים שברוך השם שנוסעים, כי רבנו ציווה, זה נפלא מאוד, אבל גם זה חלק כדי שתהיה לשמור שבכלל צריך לזכור, גם בברסלב הזה. ברור, כמו שאמרתי, הדבר הכי פלאי הוא שרבנו גילה בצורה הכי הכי ברורה, הכי ברורה שיכולה להיות, ועם זאת יש בחירה. את יודעת למה? כי ההמלכה של המלך צריכה לבוא ממי? מאיתנו, בחירה חופשית. ברגע שעכשיו יעמדו לי עם רובה על הרקה, תמליך את המלך. את המלך. יחי המלך. זה ההמלכה? אני רוצה שאתה תבחר. אז רבנו גם יצא את הבלבולים האלו. בוא נראה מתי, מה יש לך לבחור? תבחר, יש אופציה כזו גם. עכשיו, אותה קבוצה שאת אומרת, כשהוא רוצה לקחת את הבן שלו לפני גיל 7, הוא נוסע לרבנו, נכון?
עכשיו בראש השנה אמר לו לא צריך, הולכים לכותל בירושלים, זה נכון, יפה. אני שואל אותך שאלה מאוד פשוטה, רבנו אמר צריכים לבוא אליו בראש השנה, אז למה אתה לא לקחת את הבן שלך לכותל וקורא את התיקון הכללי? למה? כן? עכשיו כמו שאמר, איפה אתה ממליך את המלך? איפה? האם לא במקום שלו? האם לא במקום שלו? רבנו אמר מפורש לבת שלו, תבואי אליי, וזה ממש כאילו אני עומד מאחורי הדלת, כן? אני עומד מאחורי הדלת, את פונה אליי, כן, מה, את חושבת שאני לא אעזור לך? זה לא, כן? אז מה שאמרנו, אנחנו לא מבינים פה את הנקודה העיקרית שבאים פה, כמו שאמרנו, להמליך את רבנו, באים, יש כאלה באים לישועות, באים לעניינים, תיקונים, זה בסדר, אבל פספסו את הנקודה העיקרית. אין מה לעשות, זה דרך בהתחלה, זה עובד ככה, אבל המטרה העיקרית באים בשביל זה. בשביל זה אנחנו נוסעים בשביל להמליך עלינו את רבנו. אז כמו שאמרנו, ולכן, אשרי כל חוסי בו, מי שזוכה באמת לחסות בו, אשריו. הוא באמת המאושר, הוא באמת המאושר תרתי משמע, גם ב... ואם לא, אז כמו שאמרנו, זה... הדלקתי. לא צריך המנוע של הכל הזמן הזה. בטח, היא על הדרך. קודם כל זה קבוצה מחבד, אומרים את זה. הוא לא אמר את זה מפורש, וגם אם, כמו שאמרנו, גם אם והיה והוא אמר, כמו שאמרנו, אני יכול להוכיח לך, זה עכשיו הוא זמן קצר, עם הרבה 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 ראיות שאין שום קשר למה שהם אומרים, מה שמשיח, משיח אמור לגלות תורה חדשה, לא מצוות חדשות, אלא פן חדש בתורה, רבנו אמר את כל הדברים האלו, גם רבנו שקבלות את כל הדברים האלו, וכמובן, לכל דבר אמיתי, חייב להיות איזשהו זיוף, כדי שמה? עכשיו, אני שואל שאלה אחרת, בימי דוד המלך, כן? היה שלמה והיה אדוניה בן חגית. אדוניה בן חגית התנסה לומר, אני אמלוך. וטעו אחריו. בכל זאת מי הוא? גם מתוך זרע דוד יש את המבורר. זאת אומרת, זה לא כל זרע דוד גלובלי. מישהו שיהיה מי שיהיה. יש אחד שאותו השם בירר בכל זאת. כן? וכל הדיבורים שרבנו אמר על עצמו וכל הזמן קצר עכשיו. שהוא יודע בעשרה מיני דפיקים של הלב, אנשים בכלל לא מבינים, בכלל לא מה זה המושג הזה, כן, בכלל לא דיברו מזה, וכו' וכו' וכו', כל מה שנאמר, אז כמו שאמרנו, אז עכשיו, לענייננו, כן, אז הכוח המושך, שזה הצדיק, יסוד עולם, שכל התיקון שלנו זה להתקרב אליו, ולקיים מצותיו, ועל ידי זה גם אנחנו הופכים להיות המשכן. זה האמת, זה הקדמה, לרעיון של שבועות, אבל בעזרת השם, שנזכר בעזרת השם. להשאיר את ההקדמה הזו על הלב, אז אנחנו נוכל להבין את זה יותר טוב. בעזרת השם.